שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשכפול של פעילות קיימת או משאב קיים. למעשה אנחנו הולכים לבצע טריק קטן, איזשהו קונץ טכנולוגי, כדי לבצע שכפול של פעילות כלשהי. לשם ההדגמה אני כבר מודיע מראש שאני הולך לשכפל את הפעילות הזו, פעילות בסיס נתונים, מאגר קבצים של סטודנטים. אני רוצה לייצר לעצמי עוד מאגר קבצים לצרכים שונים. אני בוחר כמרצה את האפשרות יבוא. בדרך כלל יבוא מאפשר לי להעתיק ולייבא פעילויות או משאבים, אפילו קבצים, מקורסים אחרים. קורסים בהם אני מרצה או בעל הרשאות מרצה. במקרה שלנו, אני בוחר קורס כלשהו. באמת אין לזה שום משמעות איזה קורס אני בוחר. תכף תבינו למה. אני בוחר להעתיק כביכול קבצים מהקורס הזה. השתמש בקורס זה. כברירת מחדל מוצגים לי כל הפריטים בקורס שבחרתי. כמובן, זהו קורס שאינו מעניין אותי. מה שאני עושה, שימו לב, אני אקרב את שורת הדפדפן הזו. כן? יש לנו פה את השורה שבה כתוב העתק מקורס ID21. זה קוד קורס שממנו אנחנו מעתיקים. To L, קורס שהקוד שלו הוא 2. למעשה אני מוחק את 21 ובמקום 21 אני כותב 2. שיהיה באופן זהה לקורס אליו אני רוצה להעתיק. הקורס יעד והקורס מקור זה אותו קורס. אני למעשה מעתיק משאב או פעילות מעצמי לעצמי, מהקורס בו אני נמצא לתוך הקורס בו אני נמצא. כעת אני לוחץ Enter, בוחר ב-Enter, או אם אתם בדפדפן פיירפוקס, שימו לב מה קרה. כעת מוצגים לי כל הפעילויות והמשאבים של הקורס שבו הייתי. זוהי אפשרות שהיא בדרך כלל לא זמינה למשתמשי מערכת מודל בצורה רגילה. עשינו פה איזשהו סוג של טריק, אבל הטריק יעבוד, שימו לב. אני כעת בוחר N, מבטל את הבחירה של כל הפעילויות, וכפי שאמרתי בהתחלה, אני מעוניין להעתיק רק את הפעילות הזו, לשכפל אותה. אז אני מסמן רק אותה. מסומן בסיס נתונים והבסיס המסוים. אני גולל לסוף הדף, קבצים אינני מעוניין להעתיק, רק, וגם פה, גם לא את אלו. נמשיך עוד קצת, נסדר את הדף, המשך, כן? סימנתי רק את הפעילות, מספר לי פה כל מיני סיפורים, אפילו אין צורך להשקיע זמן בקריאה, המשך, ראשון, מספר לי כל מיני עוד סיפורים, המשך שני, המשך שלישי, ממשיך עם הסיפורים, היבוא הושלם, המשך רביעי, וחזרנו לקורס כעבור 4 קליקים. שימו לב, הפעילות שוכפלה. למעשה, הוא יצר איזשהו גיבוי זמני של הקורס, ומתוך הגיבוי הזמני של הקורס, הוא שלף רק את הפעילות שבחרתי. באופן דומה אפשר לשכפל מספר פעילויות בבת אחת או מספר משאבים. אחרי ששכפלנו את הפעילות, כמובן ניתן להיכנס אליה ולשנות אותה ולהתאים אותה לצרכים החדשים שלנו. כך מבצעים את טריק שכפול הפעילות. בברכה ובהצלחה לכולם.